בוקר טוב. מי שבירך אבותינו אברהם, יצחק ויעקב, הוא יברא את חיילי צבא ההגנה לישראל ואנשי כוחות הביטחון עומדים על משמר ארצנו ואלוהינו מן הלבנון ועד מצרים בני ים הגדול עד בערבה בכל מקום שהם ביבשה באוויר ובים ייתן עדינו את אויבינו הקמים אלינו ניגפים לפניהם. הקדוש ברוך הוא ישמור יציל את חיילינו, את כוחות הביטחון, את האזרחים מכל צרה ומצוקה, מכל נגע ומחלה. בשלה ברכה והצלחה בכל מעשה ידיהם, בשונאינו תחתיהם ויתנו את ישועה ותרא ניצחון, ויקוים בהם הכתוב כדין, אליכם ואליכם לכם לי אליכם לכם ואיבכם יושיע אתכם ולומר אמן. מי שברך אבותינו אברהם, יצחק ויעקב, יברך וירפא את כל הפצועים והפצועים והשבויים. בעבור שאנו מתפללים ולומדים לרפואתם, הקדוש ברוך הוא ימלא רחמים עליהם. להחלימם, לרפאותם ולהחזיקם ולהחיותם, ישלח להם מהרה מן השמיים רפואה שלמה. רפואת הנפש ורפואת הגוף שתבגלה, בזמן קריב נאמר אמן. מי שבירך אבותינו אברהם, יצחק ויעקב, הוא יברך לשמור לנצור את הנעדרים השבויים והחטופים. הנתונים בצרה בשביה בעבור שאנו מתפללים ולומדים באברהם, הקדוש ברוך הוא ימלא רחמים עליהם, ייתנו לרחמים לפני שוב, ויתנו כתבי צלמה ומוסרותיהם ינתק. ומצוקותיהם יושיע, וישבם מהרה לחיק משפחותיהם במקרא שכתוב. ופדויי הדינו ישובון ובאות ציון ברינה שמחת עולם על ראשם, ששנוא לשמחה ישיג מונה סריגון והנחה ונאמר אמן. אחינו כל בית ישראל הנתונים בצרה בשביה עומדים בין בים ובין ביבשה. המקום ירחם עליהם ויוצא מצרה לרווחה מאפלה אלוהים שיעבוד יגולה השתה בהגנה בזמן קריב ונאמר אמן. הגענו בעזרת הבורא יתברך לדף כ"א עמוד א' 13 שורות מלמטה. אולי נתחיל שתי שורות קודם. ראינו שאמר רב מלכיה, אמר רב עדה באבא, אסור לו לאדם שייתן אפר מקלה, כתוב שנקרא כתובת קעקע. פצע פתוח, אתה שם על זה אפר, למרות שהמטרה שלך עם האפר לייבש את זה, ולא, כלומר כרפואה, בכל אופן אני אומר שזה אסור, כך אומר רב מלכיה, זה נראה ככתובת קעקע, זה נראה לנו כאילו כתובת קעקע. אגב, הלכה למעשה זה לא נפסק כך. ואמרתי אתמול, אחרי שגמרתי שוב, אמרתי לאחד מהלומדים, פעם היה מאוד שכיח להשתמש ביוד סגול. זאת אומרת, פצע, אם היה יוד אדום לחטא, יוד סגול, היה מייבש. אתה משתמש פצע פתוח עם היוד הסגול, גם כן אחרי זה נשאר תקופה ארוכה, נשאר סימן במקום. לפי רב מלכיה אסור מדרבנן. הלכה למעשה לא נפסק כך, אנחנו נראה אחר בגמרא, אלא אנחנו אומרים שבעצם כל העיסוק רק מדרבנן, והאיסור בדברים האלה בגלל שככה הרמב"ם כותב, מאוד מעניין. הוא אומר, כשהיו עובדים מעבודה זרה, היו כותבים את שם העבודה זרה על הגוף. ולכן פה אני מבין מה שכתוב במשנה, שדווקא הוא כותב שם את שם השם זה כוונה של עבודה זרה. פה זה בוודאי לא נראה בעבודה זרה, זה נראה אך ורק לרפואה, ולכן הלכה למעשה זה מותר. אז זה אמר רב מלכיה. והיות ואני אמרתי רב מלכיה, אז היו לנו שני אמוראים, רב מלכיה ורב מלכיו. והרבה פעמים הגמרא נותן סימן איזה הלכות אמר רב מלכיה ואיזה הלכות אמר רב מלכיו. אז הגמרא חוזרת על זה כן עוד פעם. אמר רב נחמן בן רביחי, שיפוד, מה שהרב יהודה אמר בשם שמואל, שיפוד שצלו בו ביום טוב, בשר אסור לטלטל אותו אחרי שצלים, לא מותר ביום טוב לצלות, אבל השיפוד הזה הפך להיות מאוס מהצלייה, והוא הופך להיות למוקצה, לכן צריך לשמוט אותו בטלטול מן הצד, ולהניח אותו בקרן זווית. זה הלכה אחת. עוד הלכה שפחות, אישה שהכניסה לבעלה, אישה חייבת לעשות לבעלה מלאכות מסוימות, יש לו חיובים כלפיה, יש לה חיובים כלפיו. אבל אם היא מכניסה לו
4 שפחות, היא פטורה מלעשות לו מלאכות. השפחות האלה עושות, אבל רבי אליעזר אומר שאפילו אם הכניסה 1,000 שפחות, כופה אותה לעשות בצלם. מכין אותה לעשות איזו מלאכה קלה. מדוע הבטלה היא אם כל חטאת? אסור שאישה תשב בטלה ולא תעשה שום דבר. בטלה מביאה לידי זימה. הלכה כרב אליעזר. עוד הלכה, מה שאומר בינן גמומות. ילדה בת 12 מביאה 2 שערות, זה סימן לגדלות. אמר רב חלבו, שם רב הונא, רק אם יש במקום יציאת השערות גומות. כלומר, לכל שערה ושערה, לכל זקיק, יש איזה שקר קטן בתוך הבשר. אם יש את הגומות, סימן שבאמת זה שערות, היא כבר גדולה. ורב עדה בר אבא אומר שאפילו אם יש גומות בלי שערות, זה כבר מעיד שהיא גדולה. כל ההלכות האלה אמר רב מלכיו. ואילו מה שנאמר לנו לגבי בלורית, ישראל שמספר את הגוי, כיוון שהגיע לבלוריתו משמט ידו. למה הגויים היו משכים את הבלורית לשם עובדה זרה? אתה מספר אותו, תגיע לבלורית, אל תעשה לו את זה ככה יפה, משפץ, תשאיר את זה. אגב, הבלורית זה לא בקדמת הראש, כמו שהיום רגילים לומר, אלא מאחורי הראש. אפר מקלה, מה שכתוב בסוגייתנו שאסור לתת אותו על גבי המכה, זה נראה כתובת קעקע, ועוד דין, גבינה של בית אומייקי, לפי דברי חמים, היא אסורה באכילה ומותרת בהנאה, אחד הטעמים שמחליקים את הגבינה הזאת עם שומן אסור, שומן של חזיר. אז כל ההלכות האלה אמר רב מלכיה. היה לנו 3 הלכות שאמר רב מלכיו, ו3 הלכות שאמר רב מלכיה. כך אומר רב נחמן. רב פאפה אמר, רב פאפה חולק, ואומר לו, מתניתין ומתניתה מלכיה. הסימן מלכיה זה מתניתה. זה גדר של מלכה. אז משניות וברייתות אמר מלכיה. מה שכתוב שמטת זה גמרא, זה אמר רב מלכיו. למרות שלאמוראי אמר רב מלכיו. וסימנך, איך אני אזכור מי אמר על משניות? מתניתא מלכתא, המשנה היא מלכתא, זה כמו מלכיה. אז מה ההבדל הלכה למעשה בין רב פאפה, לא למעשה, אלא מה ההבדל בין שניהם? ההבדל בין שהם, מאי ביניים וכביניים שפחות. ההלכה כרב אליעזר שכופה אותה לעשות בצנר, רב נחמן אמר את זה רב מלכיו, ולא רב פאפה, כיוון גמר על משנה, אמר את זה רב מלכיה. ספרת הגמרא רבי וברבי קפיד, אפילו הריבדא דקוסילתא, אפילו מכה של עקד אדם. מה זה עקד אדם? היו דוקרים את האצבע במחט, את המקום שמקיזים את הדם במחט, במקום המחט זה מקום מאוד קטן, דרכו היו מוצאים את הדם, ואם ישים שם אפר על הנקודה הקטנה הזאת, זה גם כן כבר נזהר לא לעשות את זה, כבר נראה לנו כמו כתובת קעקע. אמר רב אשי, לא. מקום שיש שם בקר, מטרתו מוכיח אליו שלא עשה כאן כתובת קעקע, אלא רפואה למכה, ולכן הלכה למעשה אומר רב אשי, שמותר לשים אפר מקלה על גבי הבקר. טוב, כעת אני ממשיך הלאה, אני נשאר במלכות, אני כבר לא מדבר על איזה עבירות אני לוקח, אלא כמה מלכות יכולות להיות על עבירה אחת בלבד. זה קשור גם כן אצל המשנה שלנו שאומרת שיש 8 מלכויות יכולות להיות. אומרת הגמרא, נזיר שהיה שותה יין כל היום, אמרו, אינו חייב מלכות אלא אחת. נזיר, מי שמקבל עצמו נזירות, זה מתבטא ב3 דברים. אסור לו לשתות יין, לא רק יין, אלא כל היוצא מן היין,
אסור לו גם כן לשתות, אסור לו להיטמא למתים, ואסור לו לגלח את השערות. כבוד הרב, מה זה אומר כל היום? סליחה? מה זה אומר כל היום? הוא ממשיך לשתות בלי הפסקה? איך? מה זה אומר? לא, ממשיך במשך היום. כלומר, הוא שותה, כעבור חצי שעה הוא שותה, אולי עוד פעם, אחרי 3 שעות, עוד פעם. זה לא מוכר ברצף. על כל פנים, היות והייתה התראה אחת בלבד, אז כל מה שהוא ישתה במשך היום, הוא יקרה רק פעם אחת. למרות שהיה הפסקים וכמה שטויות, אבל אך ורק פעם אחת. אבל אם אמרו לו אל תשתה, אל תשתה, והוא שותה. אומרים לו אל תשתה, והוא כן שותה. כשהוא הולך עוד פעם, רוצה לשתות, אומרים לו עוד פעם אל תשתה, והוא עוד פעם שותה. ואחרי זה עוד פעם מדברים בו, ועוד פעם. ואני אומר שחייב מלקות על כל אחד ואחת. במילים פשוטות, אם זה בהיעלם אחד, כלומר, אם זה התראה אחת בלבד, פעם אחת. אם זה כמה התראות, כמה פעמים. אני מדבר על העלם, אותו דבר אם זה נניח דבר שחייבים עליו בשוגג קורבן. אז אם הוא עושה את זה בהעלם אחד, זה יביא רק קורבן אחד. אם יעשה את זה בכמה העלמות, יהיה כמה פעמים. אז זה היה סיפור נזיר. אותו דבר, נזיר שהיה מתאמן למתים כל היום. מדברים בו, אל תתאמן. אינו חייב אלא מלכות אחת. הנזיר הזה הולך לעבוד כקברן. אמרו לו, אדוני, אתה נזיר, אסור לך. הוא לא שומע, נכנס לבית הקברות, נכנס לתוך חלקת הקבר, כדי לטפל שמה. טוב, יוצא כעבור שעה, הוא עוד לא נכנס, ואחרי זה עוד פעם נכנס. הוא יהיה חייב רק מלכות אחת. אז הם אמרו לו לפני, כל פעם שעומד להיכנס, אומרים לו, אל תתאמה, והוא נכנס, אחרי כל התראה והתראה, אחרי מלכות על כל אחד ואחת. הדין השלישי, דוגמה שלישית, נזיר שהיה מגלח כל היום. מדברים בתחילת גילו שלא יגלח, הוא לא חייב על מלכות אחת. אמרו לו, אל תגלח, אל תגלח ומגלח, אלא על כל אחד ואחת. אני מביא פה 3 דוגמאות לאותו דבר בנזיר. אני כמובן צריך להבין מה פתאום אני מביא פה 3 דוגמאות, זה מוזר, לא? הבנתי את העיקרון, אם אתה עושה את זה בהתראה אחת, אתה חייב פעם אחת, אתה עושה 2 התראות, אתה חייב פעמיים. ולמה אני מביא גם דוגמה נזיר שהיה שותה, נזיר שהיה מתאמה למתים? טוב, אנחנו כמובן צריכים להבין למה אני מביא 3 דוגמאות. למה אני צריך להביא 3 דוגמאות? טוב, יש פה בדיון באחרונים בדוגמאות האלה, בכל אחד יש איזו תוספת שלנו במקרה הראשון. נזיר שהיה שותה יין כל היום, עושה פעולה. נזיר שהיה מתאמה למתים, אז מה? לא, גם פה יש פעולה. אני לא זוכר, אבל יש פה במפרשים, למה צריך 3 פעמים לחזור על זה, וזה נורא צועק. אני חוזר עוד פעם ועוד פעם ועוד פעם. טוב, נזיר שהיה מגלח כל היום, וכמובן לא מדובר מה ששאל אותנו פילים, לא מדובר פה שעוד שקורא עליהם עומד להתגלח. אלא האדם הזה לוקח את המספריים ובועט שערות. ומישהו אומר לה, אדוני, אסור לך לעשות את זה מלכות. והוא ממשיך, טוב. אחרי זה הוא שם מצד אחד, הוא הולך לעשות מהצד השני.
אז עוד פעם אמרו לו, תשמע אסור, הוא עוד פעם עושה. אבל אם אמרו לו פעם אחת בלבד, לא תהיה רק פעם אחת. עוד סיפור, אדם שהיה לראש כלאיים כל היום, יתרו בו, אינו חייב מלכות אלא אחת. למה? שהוא עשה פעולה אחת. אבל אם אמרו לו, אל תלבש, אל תלבש, אם הוא פושט ולובש, חייב מלכות על כל אחת ואחת. כן, אז פה אני אומר שחייב מלכות על כל אחת ואחת, משום אותו העיקרון. וכעת אני הולך לעבור על סוג נוסף. יש, אומרת המשנה, חורש תלם אחד, וחייב עליה 8 מלכויות. מעשה אחד, אבל הוא עובר על 8 לאווים נפרדים, ועל כל לאו ולאו הוא לוקח בפני עצמו. דבר ראשון, החורש בשור וחמור. ומילא הוא עובר על כך, מה שכתוב בתורה, לא תחרוש בשור וחמור יחדיו, לאו אחד. והן, השור והחמור הם מוקדשים. מה זה מוקדשים? הם בחורים, לא שהקדיש אותם, אלא הם בחורים. וכתוב שאסור לי לעבוד עם בחור. אז יש לי בחור בבהמה כשרה, ויש לי גם בחור בבהמה טמאה, יש לי בחמור, פתח חמור תפדה בזה, ואם לא תפדה וערפתו. כל זמן שהוא לא ערף אותו, אז יש לאו, מחלוקת עם המוראים, אבל יש לאו בדבר הזה. פה עבר, מחלוקת תנאים, סליחה, והוא עבר פה על הלאו הזה, אז הוא עבר גם שהוא עבד עם השור, שהוא בחור, וגם עם החמור שהוא בחור. זה 2 סוגים שונים של בחורה. מה בבחור בהמה כשרה? בחור בהמה כשרה, הוא צריך לתת אותו לכהן. הכהן בא כשבית המקדש קיים, מקריבים את זה על גבי המזבח, זורקים את האמורים את הדם, והבעלים יכול לאכול את זה. אם נפל במום, אז אני אומר שהוא ירד מבחורתו, וכל אחד יכול לאכול את זה. אבל על כל פנים, הבחור הזה, אם הוא עבד בשור ובחמור, אז עבד עוד 2 לאווים. כלאיים בכרם, הוא חורש, בכרם יש כבר זרעים, יש שעורה, חרצן של גפן, הם מונחים בקרקע, ושהוא חורש, הוא מכסה אותם באפר, וכיסוי האפר זה נקרא שהוא זוגע אותם. אז כתוב לנו, שדך לא תזרע כלאיים. הזמן הזה שהוא עושה את זה, זה בשביעית, אבל כתוב, שדך לא תזרע, כמה חלוטים יצור. אז הוא עובר פה על עוד לאו של שביעית. יום טוב, והוא עובר על כל מלאכת עבודה, לא תעשו. מותר לאומנם מלאכת עבודה שהיא לצורך אוכל יום טוב. אם זה לא לצורך אוכל יום טוב, אז אסור לי. פה זה ודאי לא לצורך אוכלת יום טוב, אז אסור. בכלל, גם ביום טוב שמותר, אז יש שיטה שכהנא נוקטים, שרק מלישה ואילך יתירו את העבודות, לא כל העבודות ביום טוב. חרישה, ודאי שהיא אסורה. אז גם יום טוב, הוא כהן, והוא נזיר, וחורש בבית הטומאה, בית הקברות. אז הוא עובר פה על טומאת כהן, כתוב על נפש לא יטמא בהמיו, טומאת הנזיר כתוב על נפש מת לא יבוא, ויש פה עוד 2 לאווים, אז אם אני אוסף את הכל, יש פה 8 לאווים, וכל אחד הוא סיבה אחרת, לכן הוא לוקח על מעשה, הוא עשה מעשה אחד, ולוקח עליו 8 פעמים. חנניה בן חכינאי אומר, אני יכול להוסיף גם על לובש כלאיים כשהוא חורש, המל הוא עובר גם על מה שכתוב בגד כלאיים, שעטנז לא יהיה עליך. אמרו לו חכמים, הינו השם, אל תחשוב את זה למה. אני דיברתי שאתה חייב על החרישה. זה שאתה לובש כלאיים לא קשור לחרישה. אינו מן השם. אמר להם,
אף הנזיר לא מנשל. הנזיר, מה, בגלל שהוא נזיר, בגלל אישה עובד על איסור נזיר, בגלל שהוא נכנס לבית הקברות. למה אתה מכניס לי את זה? חכמים מתעלמים מהשאלה שלו. ואומרים, עדיין זה לא דומה, שלמה? בשביל לחוש פה במקום הזה, הוא מוכרח להתאמן. מה שאין כן כלאיים לא קשור בכלל לעבודה. עד לכאן זוהי המשנה. אז אומרת הגמרא, למדנו בספר של המשנה שמתאום בו שלא ילבש כלאיים ולבש ופשט כמה פעמים, הוא חייב על כל אחד ואחד. אמר רבי יוסי, מה שאמרנו שמה, שפושט ולובש, לא פושט ולובש ממש, לא צריך שיפשוט וילבוש ממש, אלא אפילו מכניס ומוציא בית יד ומכילית שלו, גם כן חייב. כלומר, פושט את השרוול, לובש את השרוול. לא צריך את כל הבגד כולו לפשוט, מספיק חלק מהבגד הוא פושט ושוב לובש אותו, פושט ושוב לובש אותו, גם הוא יהיה חייב. מח ורב אחא ברד רביקה, שואלים התלמידים את רב אחא ברד רביקה איך הוא חייב, אז הוא הראה להם, היו לי באפוקי. הוא אמר לא כמו שאומר לנו רבי בישם רבי יוסי, הוא אומר שכן צריך לפשוט ולבוש את כל הבגד. רב אשי חידוש גדול מאוד, אפילו לא שעה לזמן שיכול לפשוט ללבוש, מתרים בו חייב מלכות על כל זמן שיהיה דבר כזה. זאת אומרת, עצם העובדה שאתה נשאר עם הבגד, ובבגד הזה אפשר לפשוט וללבוש אותו, אתה כבר חייב על זה, על כל... היית יכול במשך הזמן שאתה נמצא שם עם הכליים, היית יכול 3 פעמים לפשוט וללבוש, תהיה חייב 3, למרות שעשה אך ורק מעשה אחד. מה זה שונה ממה שלמדנו מקודם, שאם הוא היה בבית הקברות, אומר שבית הקברות הוא חייב רק אחת. למה לא נבוא, אם נכנס ויצא חייב, למה לא נבוא לומר גם כן, עצם השהייה שלך בבית הקברות זמן כזה, גם כן זה סיבה שתהיה חייב 3 פעמים. מה? הוא טמא, עד שהוא מטהר עצמו, הוא טמא. אז הוא לא יכול להיות טמא או טומאה, הוא כבר טמא. אז איך יכול לעשות כמה פעמים אותו טומאה? אז אתה שואל שאלה נוספת, שאלה מאוד יפה. אז זה מה שהרמב"ן מתרץ לגבי ההבדל בין טומאה לבין כלאיים. בכלאיים, הוא אומר, זה שלבשת לפני 10 דקות לבשת בגד כלאיים, אתה מוריד, אתה לובש עוד פעם, אתה מתחייב עוד פעם. על זה בטומאה, פעם אחת נטמאתי, אם אני נשאר בבית הקברות, אני נשאר טמא. אז, אבל לגבי, כעת, מוטי שואל, אפילו בטומאה, נעזוב את זה, יצא ונכנס, גם כן צריך להיות חייב רק אחד. הוא עדיין טמא, הוא לא מטהר עצמו, בין פעם שנכנס ולא נכנס, הוא לא מטהר עצמו, לא כתוב שהוא מטהר עצמו. כן, נכון. אז הרמב"ן שואל גם את השאלה הזאת, הוא אומר שיש שיטה של רב טרפון, שאם נטמע באותו היום וחוזר ועושה מעשה של טומאה נוסף, הוא לוקה. למרות שהוא כבר טמא. הלכה למעשה בימינו. אבל זה לא אותו פרינציפ לגבי הנזיר? כשהוא שותה... לא, אז אנחנו... הוא מפסיק להיות נזיר. בנזיר... הוא צריך להתחיל את 30 יום. כל עוד שהוא שתה פעם ראשונה, הוא לא נזיר. ולכן למה הוא מקבל 3 פעמים? לא, בנזיר הוא עדיין נזיר, הוא צריך להתאר ולהתחיל עוד פעם 30 יום, בינתיים הוא נזיר.
אותו דבר בכליים גם כן, בינתיים הוא נזיר, אבל בטומאה לכאורה זה אותו הדבר. אז הוא אומר שהרמב"ן עצמו מתאר שיש שם איזה רב טרפון שאומר שעל כל מעשה התאמות חדש חייב מלכות. ואני רוצה פשוט לומר לכם, אתה הרי כהן, לא דוד, מרתי. אז אני אגיד לך, אתה היום כהן, כולנו היום טמאי מתים. אז מותר לכהן היום להיכנס לקבר, הוא הטמא. למרות שאנחנו טמאי מתים, אסור לנו לחזור ולהיטמא. אז השאלה לגבי מלכות, פה תהיה לנו השאלה. אבל השאלה מצוינת, זה מה שהרמב"ן גם כן התעורר בשער. ואני חושב שאם ההלכה זה אם כולנו טמאי מתים, אז הפרינציפ אין לו כוח. זה היום. זה נכון היום, כולנו. אז נכון להיום גם כל כהן בימינו יודע שאסור לו להיכנס לבית הקברות. כל כהן יודע את זה, למרות שהוא כבר טמא. מה, אתה טמא? אסור לך לחזור ולהיטמא פעם נוספת. יש לנו פה חצי מכם כהנים, לא? טוב, למדנו במשנה, יש חודש תלים אחד, וחלק 8 להבין. אמר רבי יוסי בחבורה, התאספו כל החכמים ביחד, אמרו ואמרו, החופה בכליים לוקה משום כליים. כן, בתורה כתוב, אשתך לא תזרע כליים. אז מה זה לזרוע? אז בן אדם לוקח בחופן שלו גם חרצן של ענבים וגם נניח תבואה זורע, אז הוא חייב. פה אני מחדש חידוש אחר. הוא לא זרע את זה שם, זה כבר היה באדמה. הוא רק בא ומכסה את זה ברגב של האדמה, גם חייב משום זורע. ככה, רב ינאי חידש בחבורה התאספו החברים ביחד, הוא חידש את החידוש הזה. אמר לרבי יוחנן, לרבי ינאי, בחילת משנתנו היא זו. זה מבואר במשנה השנינו, יש חורש תלם אחד, וחייב אליו משום 8 להבין, אחרי שחמור שם כליים בכרם. איך זה כליים בכרם? בחרישה כליים בכרם. היי חורש במחיים משום כליים. למה שכחת לה? לאו דמיכסה בעדי דאזין. האפשרות היחידה, שתוך כדי הליכה הוא מחפה, הוא חורש והוא מכסה בצורה כזאת את הזרעים. אז הנה, זה ראיה שזה זריעה גמורה. אומר לרבי ינאי, אתה אומר מצוין, אבל אליו, דדלילה חס פעמים בשנת מרגנית הטופה הזה, איזה משל. אומר לו, תאר לך שיש איזה מרגלית שמכוסה בחרס. ברגע שאני הרמתי את החרס, אתה מצאת את המרגלית. אם אני לא הייתי אומר את הדין הזה, לא הייתי יודע שפה זה הפשט. אז מילא, אתה צודק, לא חידשתי פה שום דבר, זה משנה, אני רק על ידי זה שאמרתי פה בחבורה, והצלחתי למצוא פה את הפשט. שזה גם כן חייב. אגב, אני רוצה לומר לכם שגם היום, אני לא יודע ביחדות המאוד מודרנית מה קורה בדיוק, רק כשחורשים את השדה, אז יש מושג של חרישה, המחרישה הולכת עמוק מאוד בתוך האדמה, עמוק מאוד יחסית, ומהפכת את הרגבים כלפי מעלה, הולכים וזורים. אחר כך אבל הזרע הזה צריך לכסות אותו, אז עובדת משדדה. זה עוד פעם רואים איזה מחרישה, אבל זה מאוד שטחית, והיא מפוררת רגבי עפר, ומכסים את הזרעים, ובצורה כזאת הם צומחים. אבל באמת זה הכיסוי של הזרעים באדמה, זה מה שגורם להם לצמח. אחרת הם היו מתייבשים. טוב, על כל פנים, ככה רבי ינאי אומר לרבי יוחנן, אמר רבי שלגי לרבי יוחנן, לאו דכיסח גר רבא,
אלמלא שיבח אותו רבי ינאי, ואמר שאתה מצאת מציאה גדולה מאוד מרגלית, אז הייתי הווה אמינא שאין מפה ראיה. למה? מתניתין מעני, כשיטת מי המשנה? כשיטת רבי עקיבא. ואמר, המקיים כליים לוקה. מחפה הוא חייב לא בגלל שהוא זרע, אלא שהוא ראה את הזרע והתעלם והמשיך הלאה. מה, מקיים כליים בכרם לוקה. כשבן אדם רואה וניחא לו בדבר, הוא גם כן לוקה חייב על זה. יש הלכה בכליים, שאם נניח יש בשדה הייתה לי גדר, בצד אחד הייתה תבואה, בצד שני כרם, אז זה מפריד בין התבואה לבין הכרם, ואין פה סיפור של כליים. מה יהיה אם הגדר הזאת נופלת? ואחרי שהיא נפלה ממשיך לצמוח ביחד, 1/200 מהתבואה, אז היא כבר הופכת להיות אסורה. היא אסורה מצד כליים, אסורה בחילה, בהנאה. אבל מה יהיה אם אני אומר לבעלים, תשמע, הגדר שלך נפלה. אני בא ומתקשר לשכן שלי, יש כעת שערה נוראה בשדות. שערה, רוח שערה, קרת שם דברים. והיה לי שם משהו מאוד חשוב, אז רציתי להביא את זה, ואני ראיתי שהגדר שלך נפלה בין הגפן לבין הזרעים. הוא לא הולך מיד לתקן את זה, יצמח חלקי 200, למה הוא לא הולך? הוא לא יכול, בגשם, ברוח, בחושך, הוא לא יכול לעשות את זה. זה לא יהיה אסור. למה? אם אתה רואה, ואתה יכול, ואתה לא מתקן, אז אני אומר, זה הופך להיות כליים. אבל אם אתה לא יכול, יש סיבה שאתה, למה אתה לא עושה את זה, זה לא הופך להיות כליים. אז הוספתי פה לכן את הסיבה שניחא לי. הגמרא אומרת, אם הוא היה חורש, הוא אומר לה, מאחוריך, יש שם נהיה כליים. הוא אומר, בסדר גמור שאני אחזור, אני חורש, בחזור אני אטפל בזה. זה גם לא כליים. אלא מתי כליים שהוא רוצה את זה. אבל פה גם כן הוא ראה את זה, אחרת קשה לי איזה עבודה הוא עשה, למה הוא יהיה חייב, למה הוא רואה ומשע את זה, אז לכן הוא חייב. המקיים כליים לא כן. אז מילא, אין פה ראיה שחיפוי של זרעים זה זריעה, אולי זה פשוט הלך ליבי רבי עקיבא. מהי רבי עקיבא? איפה ראית את רבי עקיבא? דתניא. המנקש, בן אדם עובד בשדה, עוקר את העשבים הרעיים מתוך הזרעים, מתוך השתילים. מכסה את הזרעים באפר, ועושה את זה שצמח זרוע, כליים, לוקח משהו מקיים על כליים. שרבי עקיבא אומר שאף המקיים את הכליים ולא מה הייתה עמד רבי עקיבא? הרי לא עשה מעשה זריעה. אומר מה דתניא, שדך לא תזרע כליים, אין לי אלא כשזורע כליים, מקיים כליים מנין? תלו לומר בהמתך לא תרביע כליים, שדך לא תזרע. דורשים כאילו כתוב כליים, שדך לא. אז כלומר, אני עושה, נעזור רגע את הבהמתך ונעזור תזרע כליים. כאילו כתבו לי באמצע, כליים שדך לא. למרות שהכליים זה הולך בהמה שקדם, ושדך לא, זה הולך על תזרע קדימה, אז בסמיכות כאילו כתבו לי, כליים שדך לא. מה זה כליים שדך לא? אסור לקיים כליים בשדה. כרבי עקיבא לומד פשט בתוך הפסוקים, בסמיכות הפסוקים. טוב, אומר גמרא, במשנה למדנו שאם הוא חורש ביום טוב, מחפה את הזרעים, חייב משום חורש ביום טוב. למה רק חורש? אמר אולה וליל כנמי משום זורע ביום טוב. אתה אומר לי שמה, שהיה פה זרע, והוא מחפה את הזרע, אז סליחה, אתה אומר לי שהוא חורש ולכן הוא לוקה.
אבל אתה אמרת שעל ידי החרישה הוא גם חיפה את הזרע. ולכן אתה רצית לומר לי שלגבי כליים, הוא עובר על איסור כליים. אבל שיבואו גם על איסור זריעה ביום טוב. אם זה זריעה, נקרא שדך לא תזרע כליים, אז זה גם שדך לא תזרע. אז ביום טוב הוא גם עשה לאו של חרישה, וגם עשה לאו של זריעה. צריך ללקוד מלחמת זה גם, כן? אמר לרב נחמן לאולה, תנא ושיר, אכן, לא הבאנו את כל החיובים שיש לנו במשנה, אלא יש לנו עוד, ואני לא מניתי את כולם. אמר לי, אז אומר הוא לרב תנא קטני 8, ואתה אמר תנא שיר. ברגע שהמשנה מונה מספר, אז אתה כבר לא אומר לי תנא ושיר. אם אלא הייתה מונה מספר, הייתי אומר חייב על כמה להבין. הייתי מונה לך בלי לומר מספר, אתה צודק. אני אומר 8, אז הכוונה דווקא 8 לא יותר ולא פחות. אמר רבא, אז אתה יודע באמת, יש סיבה. יש חילוק מלאכות בשבת, וחילוק מלאכות ביום טוב. יש הבדל בין שבת לבין יום טוב. נכון, אומנם שהמשנה אומרת לנו שאין בין שבת ויום טוב, וזה סקילה וזה כרת, או שאני אומר שאני אומר שמה שאלה מלאכת אוכל נפש בלבד, אבל יש לנו דבר נוסף. בשבת אם בן אדם גם תפר וגם חרש, גם הוא יהיה חייב פעמיים. למה? הרי שבת אחת. אז יש לנו לימוד מיוחד שחייב על כל אב מלאכה בפני עצמו. איפה הלימוד הזה נאמר לנו? כתוב בשבת, כל מלאכה לא תעשה. יש לי לאו כולל את כולם. ואחרי זה כתוב לנו, לא תבערו אש בכל מושבותיכם. למה התורה חוזרת ומפרט לא תבערו אש בכל מושבותיכם? נחלקו בזה חרמים, ובפשטות אנחנו אומרים, ככה אומר בשלב, ולאו לחלק יצאת. זה שהתורה כתבה במפורש, לא תבערו אש לא מחה, כמו שעל ביעור אש בפני עצמו, זה לאו בפני עצמו ותחייב את זה מלכות וסקילה עם זה במזיד, ככה על כל אחד ואחד מאבות המלאכות בשבת, אם תעשה אותה, אתה חייב בפני עצמה. הבן אדם יעשה בשבת, הוא יודע שהיה בשבת. רק הוא לא יודע שכתוב חורש וזורע ובוצר ודש. הוא לא יודע שכל אחד מהמלאכות האסורה, יחייב בין כל אחד ואחת. אז זה נאמרנו דווקא בשבת, אבל לא ביום טוב. אין חילוק מלאכות ביום טוב, שעובר בשגגה אחת. מלאכות שונות ביום טוב חייב אך ורק מישור אחד. למה? אז שוב, כל החילוק מלאכות, אני לומד את זה, כתוב, לא תעשה כל מלאכה, כולל לי את כל המלאכות, אחרי זה בא ומפרט לא תבערו אש, רב נתן אומר, לחלק יצאת. יש מי שאומר שמה בגמרא שלאליו יצא. לומר שהעברה באמת היא חריגה, כולם יש כרת וסקילה, ופה יש רק אליו. אבל רב נתן אומר לא לחלק יצא. אז זה נאמר בשבת, לא ביום טוב. אמר לי, הוא לא אומר לרב, הדת ככה יהיה. באמת, אני מודה לך בפרט הזה. הייתי והבאי, אין חילוק מלאכות ביום טוב. מה אתה אומר לי שבן אדם עשה כמה פעולות בהלם אחד ביום טוב, הוא רק פעם אחת? והתנן המבשל בחלה ביום טוב ואכלו. הכוונה שהמבשל גידה הנשה ביום טוב ואוכל אותו. לוקה 5. למה? לוקה משום אוכל גיד הנשה. כתוב לנו בתורה על כן לא יאכלו בני ישראל גיד הנשה, אז אומר משום גיד הנשה. לוקה משום מבשל ביום טוב. אלא מה? מותר לבשל ביום טוב דווקא לצורך אכילה. אם אתה מבשל שלא לצורך אכילה, אז אסור. ופה היות ואסור לי לאכול את זה, אז זה לא מבשל לצורך אכילה.
אז אתה לוקח משום לא מבשל. לוקח משום מבשל גיד, זה בשר, וגיד בחלב, אז אתה מבשל בשר בחלב, ובתורה כתוב 3 פעמים איסור חלב ובשר, אז אחד איסור בישול, אחד איסור אכילה ואחד איסור הנאה. אבל יש לי עצם הפעולה שאתה מבשל ביחד, זה גם כן אסור, לוקים על זה, ולוקים משום אוכל בשר בחלב, אסור, כתוב לנו לא תבשל גדי בחלב עמו. ולוקה, ויש לי עוד פעם לוקה, משום הבערה, הבערה שהוא מעביר ביום טוב, מעביר את האש. ומאיתה, משום הבערה לא מחייב, דרך האלה, משום בישולה ביום טוב. כבר אמרתי לי שהוא חייב על זה שהוא מבשל. אבל אתה אומר לי עוד פעם על ההבערה. הרי זה 2 פעולות ביום טוב, אתה אומרת ש2 פעולות ביום זה רק פעם אחת. אומרנו, אפיק הבערה והאיל גיד הנשה של נבלה. אז אומר, אתה יודע מה, אתה צודק, אבל בואו נוציא את ההבערה, ואיך יש לי לאו נוסף, שמדובר פה שזה גיד הנשה של נבלה, ולכן הוא עובר גם על הלאו של נבלה לא תאכלו. אשר מה ואתה נראה בחייה, לוקה 2 על אכילתו, ו3 של בישולו. ומילא מבעיר ומבשל, ובישול בשר בחלב, זה 3 על בישולו. ומאיתה, אם באמת אני מוציא את ההעברה, מכניס במקום זה אכילת גיד הנשה של נבלה, יש 3 על אכילתו, ורק 2 על המעשה. אלא, אז זה באמת, אני לא יכול לומר את זה, אלא אפיק, העברה בארץ הישרה. מדובר על העברה, הוא חייב איך מדובר בעברה, שהוא ישתמש בעצי השנה כדי להדליק את המדורה לבשל. והזרעתי ואיפה כתוב מה שאסור ליהנות מעצי השנה, כתוב נחה, לא ידבק בידך מאומה מן אחריהם. אמר לי רבך ברית רבה לרבה שיעזים, אתה אומר לי, מדובר בעבודה זרה, יש לי אליו נוסף, לי לקנה, משום לא תביא תועיב על ביתך. לא, אז אני לא יכול לומר שמדובר בעצי השירה, אלא המעצים יש לו בעצי הקדש. אני קדש לעצים ואת המקדש. והעצים האלה כעת קדושים, אם אני מדליק בהם דבר שלי, אני לוקח על זה, למה? אז זרעתם מאחה, באשר הם תשרוד באש, לא תעשו כן להשם אלוקיכם. כשבני ישראל נכנסים לארץ, אז הם מצווים להשמיד כל העבודה הזרה מהארץ, וכתוב אשר הם תשרפון באש. אז אני אומר שכל העבודה הזרה, כל דבר כזה, אני צריך לשרוף. אבל דווקא דבר שהוא אשרה, לעומת זה דבר שהוא קדוש, אסור לי. ואם בן אדם עושה את זה, עובר עליו שיש בו מלכות. זה המקור שאנחנו כל כך מחמירים בכתבי הקודש, לגנוז אותם ולא לשרוף אותם. כשם בן אדם שורף, אז הוא אומר על האיסור אשר הם תשרפון באש, לא תעשו כן להשם אלוקיכם. אסור לי כתבי הקודש לשרוף. טוב, אני חוזר עוד פעם למשנה. אמרנו שיש חורש תלם אחד וחייב אליו משום 8 להבין. למה רק 8? אז יש לנו פה כמה מורים שכל אחד שואל שאלה בפני עצמו, וזה ראשי התיבות שלהם, זה שנבאי שנז. מי זה שנבאי? זה רב הושעיה, רב חנניה, רב אבאו, רב אשי, רב הנה, רב זעירא, נראה את זה בעזרת השם, מתקיף לרב הושעיה, לכשונמי הזרוע בנחל איתן. צריך לערוף את העגלה בנחל איתן, וכתוב פה אשר לא יעבד בו ולא יזרע. כלומר, יש לי נחל איתן, ואסור לך במקום הזה לזרוע אי פעם. אז גם כן, נבוא נאמר שהקברים האלה, זה בתוך נחל איתן שספרו שפעם העגלה ערופה, יש לנו איסור נוסף. מתקיף לרב חנניה, לכשונמי המוחק את השם בהליכתו. וזרעתו מאחה, ובאתם את שמה, לא תעשו כן להשם אלוקיכם.
יש שם חרס באדמה שכתוב עליו שם השם, ולא כדי חרישה, הוא מפורם אותו. ולא תעשון כאלה השם אלוקיכם, אסור לי להשמיד, להשחית, דבר שכתוב עליו שם השם. מתקיף הרבי אבא, הוא נערך שעונה מהקוצץ בערתו, על ידי החרישה. אז ראתה מהחרישה אומר לך בנגע הצרת. יכול להיות שיש לו נגע צרת, וכשהוא חורש, אז זה מוריד לו את נגע הצרת, אז הוא חייב את זה גם כן. מתקיף לאבא, אלף שעונה מהמזיח החושן מעל האפוד, ולבשו בשעת החרישה, והמסיר בדי הארון, בית המקדש והזרתו מאחה, כתוב לנו, בדבות הארץ והבדים, לא יסור ממנו, ולא יזח החושן מעל האפוד. כלומר, יכול להיות שבסוף התלם הזה, אז עומד שם הכהן גדול, והוא לובש את החושן, והוא בשעת החרישה, הוא מזיח את החושן מעל האפוד. או שיש שם ארון קודש, את הארון הקודש, והוא מסיר את בדי הארון הקודש, את המקדש. או סליחה, פה מדובר אחרת, שהוא לוקח את הבדים ועושה מהם כלי חרישה. ובכל רגע ורגע אומרים שהוא לא יסור, ככה הוא מסביר הרדב"א. טוב, הרב חננאל חולק על זה, יש לו סיבות. הוא אומר יותר סביר, כמו שאמרנו בהתחלה, שאהרון נמצא, אהרון משום מה נמצא פה, והכהן הגדול עומד פה גם כן, והוא על ידי זה שהוא עובר עם המחישה, אז הוא פוגע בהם. מתקיף לרבה של לכשעונה מהחורש בעצי השירה, שכלי המחישה היו בעצי השירה בזרתה, מאחה ולא ידבק מעלך מאומה מן החרם. מתקיף לרב מינה ולכשעונה מהקוצץ אילנות טובים. כלומר, על ידי החרישה אתה קוצץ איזה אילן טוב. ואסור לנו עזרתה, מאחה, לא תשחית את צה"ל, נמדוח עליו גרזן, ממנה תאכל, ואותו לא תכרות. אמר לרב זעירא, ולכשעונה מגון דאמר, שבועה שלא יחרוש ביום טוב, כשהוא חורש, הוא עובר על השבועה, והוא לא יאכל דברו. אומרת גמרא על מה שרב זעירא אמר, אומרת גמרא, הטעם לא חל השבועה עליו. למה? היות והוא מושבע ועומד מהר סיני שלא לחרוש ביום טוב, לא לעשות מלאכה ביום טוב, אז אין שבועה חלה על שבועה. אז מה שאתה אמרת רב זעירא, אני יכול לתרץ. אמר לו רב זעירא, מה? אני יכול לומר את זה בצורה שהשבועה כן תופסת. איך? אמר שבועה שלא יחרוש בין בחול, בין ביום טוב. ואז זה כבר שבועה כוללת, כלומר, היות וחלה השבועה על יום חול, אז ממילא זה תופס לי גם לגבי יום טוב. אני אומר שבתורה אין איסור לחרוש בחול, אז חלה עליה נעמי ביום טוב. הוא אומר לו, רבי מני, מידדית בשאלה לא קטנה. מה אתה אומר לי שובה? אבל אני יכול להישאל על השובה. אני יכול ללכת לחם, להישאל עליו, ודבר כזה לא שאלתי. הוא אומר, מה? אתה אומר לי שאתה לא הבאת פה דבר שאפשר להישאל עליו? ברי שאני איסורי קדש, כתוב והם מוקדשים, השור והחמור אלה מוקדשים, וקדש אתה גם יכול להישאל עליו. מה לא, המוקדשים של המשנה זה בחור, בחור זה מרגע לא שאתה הקדשת אותו, דבר שאתה מקדיש אתה יכול להישאל. אבל אם זה בחור מלידה, אתה לא יכול להישאל על זה. אומר נורימת עזר לי בנזיר. נזיר גם כן אתה קיבלת על עצמך נזירות, ואפשר להישאל לחכם ולהתיר את זה, אז למה אתה מונה את זה? אבל בנזיר שמשון, לא הוא קיבל את הנזירות, המלאך אמר להורים שלו שהוא יהיה נזיר, ולכן הוא לא יכול להישאל לזה. כשהנזיר שמשון באריסות, אתה אמרת לי שהוא נטמע, אבל לנזיר שמשון אין איסור להיטמע. יש לו איסור לגלח את השערות, לשתות יין, אבל לא להיטמע. אלא, למה לא אמרתי איסור שבועה?
בגלל שאיסור כולל לא קטני. מה אני אמרתי לך? היות והוא מוסיף פה גם את החול, אז זה איסור כולל יותר רחב מהאיסור המקורי. האיסור המקורי זה רק ביום טוב, הוא מוסיף גם חול, אז היות וזה חל בחול, זה חל גם ביום טוב. את הדין הזה הוא לא מקבל. ולכן לא הבאנו גם שהוא אמר ששבועה של החול ביום טוב. אבל שאר הדברים, באמת אתה צודק. טוב, היות ואני אמרתי פה, דיברתי על כמה להבין על מעשה אחד, אני בא לחדש חידוש מאוד מאוד גדול. אמר רבי הושעיה, המרביע שור פסולי המוקדשים, הלוקה שניים. שור פסולי המוקדשים. אם היה דבר שהיה קדוש, נפל בו מום. שור יקדש את השור לבית המקדש. ראוי למזבח. אבל אם נפל בו מום, כבר לא ראוי למזבח, אז אני פודה אותו, ואצל החולים הבעלים יכולים לאכול. אבל יחד עם זה, הוא מותר באכילה ואסור בעבודה. אסור לנו בעבודה. הוא אסור בגזרה ועבודה. מותר לי לשחוט, לאכול אותו, אבל בעבודה ובגזרה הוא אסור. המל אם הוא מרבה השור פסולי המוקדשים, הוא מרבה אותו על פרה, הוא לוקח שניים. למה? אחד משום איסור כלאיים, ואחד משום איסור עבודה פסולי המוקדשים. למה זה כלאיים? הוא מרבה אותו על פרה, זה מין במינו. מיד נראה, אמר רבי יצחק, המנהיג בשור פסולי המוקדשים, אפילו לפני עצמו לקיים משום מנהיג כלאיים. זה אומנם גוף אחד, אז כתוב שני גופים. יש פה גם חולין וגם קודש. יש בחולין שהוא מותר באכילה. יש פה קודש שעשו בגזרה ועבודה וחלב. אסור לי גם להכיל אותו לכלבים. אז מילא יש פה שילוב באותו שור עצמו גם של שני איסורים, וזה גם כן נחשב לנו אותו, ועשינו גם כן כאילו גוף אחד, אבל כשני איסורים, ולכן הוא חייב את זה גם כן. כעת, למה אמרתי שהוא מרביע שור פסולי המוקדשים, אם הוא מרביע אותו על בהמה, על פרה אפילו, אני אומר שזה נחשב לנו כלאיים. אז למה חייב משום כלאיים? למה חייב משום כלאיים? למה הוא חייב משום כלאיים? אז הרמב"ם כותב שהיות והתורה קוראת לזה לפסולי המוקדשים בהמה טמאה, ואתה הולך ומרביע אותה על בהמה טהורה, אז זה גם כן איסור כלאיים. פרה רגילה, חולין, היא בהמה טהורה, והתורה קוראת לפסולי המוקדשים בהמה טמאה, המלט זה גדר של כלאיים. טוב, אנחנו נסיים פה, שיהיה לנו המשך יום טוב, והרבה ברכה והצלחה ובשורות טובות
אנחנו כבר מצפים, מייחלים, נשמע הרבה בשורות טובות במהרה. לילה טוב. תודה. טוב. טוב, הרב